הבא בתור! דוקטור! אני נראה לך דוקטור? זה לא ברור שאני משקפיים, אז אני פרופסור! סליחה, פרופסור, יש לי בעיה, אני מרגיש בזמן האחרון בודד. תקשיב, אם אתה בודד, אתה הולך קונה דובי, זה פותח לך הכל! אין לי כסף לדובי. אז ברור, יש משהו אחד שאתה יכול לעשות, ללכת לשוק פורים, לבזבז מלא כסף, ללכת להגרלה, לקנות מלא כרטיסים במלא כסף, ואז לזכות בדובי, זה הדרך הכי פשוט לעשות גאוני. מה זה גאוני? אין מים כאלה, זה אצלכם היום. הבא בתור? דוקטור! אמא שלך דוקטור, יחד אחד! אמא שלכם דוקטור? רוצים לפתור בדידות? עניים? בואו לשוק פורים בגימל באדר! שוק פורים! איפה הטלפון שלי? עוד שם. לחפש בטלפון, אני מחפש בכם בערימת שחת. רוצים לחפש בכם בערימת שחת? בואו לשוק פורים! שוק פורים! היי, מה אתם משחקים? טלפון שמור. טלפון שמור? נשבר לכם הטלפון? בואו להגרלה בשוק פורים, אולי תזכו באייפון. יש! שחקים באייפון! יש! היי, מה אתם משחקים? וואק! נשבר לכם הטלפון עוד פעם? יצאתם נדבר. אם אתם רוצים, אתם יכולים להגיע להגרלה של השוק פורים, זכות באופניים. הנה זה מגיע. יותר לאט. עכשיו אתם סתם מפגרים. היום הגדול. בואו, אתם רוצים כמו נכים, מי אמר אתכם לרוץ ובהילוך איתי? שכולם חשבו שהוא כבר נגמר. זה בטח כבר נגמר. והתחילו להילחץ. היי, מה זה כבר אופניים? ייצרו הכל. גימל באדר, שוק פורים, מי שלא בדוקר אותו, נודה. אוהב אותך עד השמיים ומאוהב לך בעיניים את בתוכי אני לא נצמא. וואי אחי, אתה יודע מה השיר האהוב עליי? מחפש עכשיו למצוא פינה של שקט, רוצה לנשום אוויר בצידי הדרך, אין לי שום מחר יום אותה חליפה וכשהיא את הצירה. אז יכולים לעזור לי להביא דברים לגמח? לא, זה לא נרים, גיטרה, לא סתם. יש גיטרה, תחביא את המאורה. שהוא ישכב זה משאיר איתכם? אתה זייפן רצר וכל החברים שלך זמרים? כן! הפתרון פשוט, תבוא לשוק פורים! שוק פורים! מה זה, בחור, למה אתה בוכה? אני לא בא לשוק פורים. אז פשוט בוא לשוק פורים. וואי, אתה גרעות. מה זה, ילד, למה אתה בוכה? אני בא לשוק פורים. זה לשוק פורים, אחי, והכל מסתדר. טוב, שואל. בחורצ'יק, למה אתה בוכה? אחי, קיבלתי ציון במבחן. אז זה לשוק פורים, אחי, יהיה טוב. יואו, זה אחי, נכון, השוק פורים. מה זה, ילד, למה אתה בוכה? אני לא בוכה. אז בוא לשוק פורים, ואז לא תבכה, אחי. אבל אני לא בוכה. לא, תבוא לשוק פורים, לא תצטרך טלפון יותר. אבל אני לא בוכה. מה יש לך? אל תבכה, אחי, יש שוק פורים. יש שוק פורים, מה יש לך? מה זה ילד? למה אתה בוכה? למה אני בוכה? אתה רוצה לקבל מכות? זה מה שאתה רוצה, מכות? מפחדים לקבל מכות? לא רוצים לבכות? בואו לשוק פורים. שוק פורים! טוב, תראו, אני
לשתות הרבה תה ולשמוע בקול הרופא. הווטרינר. מעניין לי מי יבוא לשוק פורים. שלום לכם, קהל יקר. קבוצת אורות מעזרא הדר גנים עושים שוק פורים. לא תבואו? ברור שתבואו. מה השאלה הזאת בכלל? מי שאל? חול טוב לכם. תשמע, אתמול היה מטורף, פריצח בפריסבי. כן, אחי, היה כיף פריצח. הלו. הלו. וואי, נמאס אבל שכאילו כל יום משחקים פריסבי. צריכים כבר לגוון. כן, מה עם קריוקי, כדורגל? הלו. הלו. אתה בא לשנוררים מחר? כן, איפה עושים אותם? ביש חסד? כן. הלו. הלו. נמאס לכם כבר מהטלפונים שלכם? בואו לשוק פורים ואל תזכו באופניים חדשים. כן, וואי, אנחנו חייבים לזכות באופניים. כן, יש לך אש? וואלה לא אחי. אז קח. תודה. אחי, יש לך אש? כן, אחי. יופי, גם לי יש. יש לך אש, יש לך אש, יש לך אש. רוצים לשרוף דברים? בואו לשוק פורים! שוק פורים! שוק פורים! שוק פורים! וואי, איך אני צמא. מה זה? מה זה? מה קורה? מה זה? טוב, אני שתי מכאן, נו. מה זה? מאיפה אני נופל? אפילו לא לחצתי עכשיו, מה זה הדבר הזה? בוא'נה. למה כל העולם נהיה פתאום גדול, חזק? מה קורה פה? משתגע, אחי, אני זורק מהפצה. לא, אני זורק! לא! גיא, מה לא מתפוצץ? בואו לשוק פורים! שוק פורים! שוק פורים! שוק פורים! טוב, אחי, מה נשמע? מה אומר אחי? מה נשמע? איזה טמבל פישר, אחי, אתה יודע שהוא בא לידך, כן? אני שונא אותך, אנחנו לא חברים שלך, ואנחנו גם מחרימים אותך. אתה ממש בצרה? אין לך חברים? אל תבוא להחתרה, תבוא לשוק פורים! שוק פורים! שוק פורים! שוק פורים! שוק פורים! שוק פורים! אני עושה רעש בסניף ושר שירים בסניף ומרעיש, יש! תשים את הידיים על האור. מה יש לך? מה יש לך? מה יש לך? יאללה טוב, יאללה טוב. וואי אחי, ישבתי בכלא, מה אני אעשה אחי? איך אני אצא מפה? יש לי רעיון, אולי אני אבוא לשוק פורים! שוק פורים! שוק פורים! שוק פורים! שוק פורים! שוק פורים! חבר'ה, מה נשמע? מה אתה גרח כבר היום? אחי, גם הספדיים שלך לבנות. אתה איפה יש לי? אחי, אתה לא מתעלף. וואי, מה יש לכם? די, מה יש לכם? אני לא מתעלף. נו, אני... מה קרה? אני פשוט לא התאפרתי היום. לא התאפרתם היום? בואו לשוק פורים, לחדר בנות, ותתאפרו. שוק פורים! שוק פורים! עצרו! אני חייב שתעזרו לי, יש אגדה שמספרת שהרבי המצוי והמשובע נמצא שם בתוך חדר. ואני חייב, כל בן אדם שנראה שם לחפש אותו פשוט נעלם. ואתם בבקשה לעזור לי ולהיכנס לחפש אותו? לא לך. יאללה, בוא אחי. יאללה. וואי, אחי, אני מגניב, מה זה? איפה שרבי? שרבי! מישהו ראה את שרבי? רוצים למצוא את השרבי המצוי? בואו לשוק פורים, לחדר חושך. תגיד לי, כמה עולה ביסלי? כן, מה אתה אומר? שמן, כמה עולה שמן? שמן אני עולה מבחירה. כן, לא, מבחירה. מסטיקים, מה זה? תצטרך שיהיה לנו גם. בגללה, כמה עולה בגללה? רוצים לגנוב דברים? תגידו מה אתם רציניים, אסור לגנוב, זה דאורייתא. אז בואו לשוק פורים! וואו, יש סרטון מצחיק. אנחנו גלים כתבנו בשטח לבב שהרבי יצא לו לבדוק את ההתרגשות מהשוק פורים בסניף בית הדר גנים. שלום! שלום! כמה אתה מתרגש מהשוק פורים מ-1 עד 10? מה? כמה אתה מתרגש מהשוק פורים מ-1 עד 10? 1 עד 10?
תודה רבה. שלום אדוני. שלום, מה קורה? כמה אתה מתרגש מהשוק פורים מ-1 עד 10? מטורף, מתרגש ממש. כן, אבל כמה מ-1 עד 10? כמה? מלא, כמויות. אם תוכל לתאר לנו את זה במספר מ-1 עד 10, כמה אתה מתרגש? אני אומר לך, התרגשות שיא מה שהולך כאן, התרגשות שיא. טוב, תודה רבה. שלום אדוני, כמה אתה מתרגש מהשוק פורים מ-1 עד 10? תודה רבה. שלום אדוני. מה קורה? כמה אתה מתרגש מ-1 עד 10? וואו, 10 מ-10, אני אחד המתרגשים, זה הולך להיות אחת ההכתרתיות בעולם. וואי, נמדתי כבר עם כל האנשים האלה, אף אחד פה לא להתראה כמו שצריך. בכלל, מה ביקשתי? לראיין בן אדם אחד? לא... מה הבעיה? באו לשוק פורים. שי, ברק.